קהל נכבד, בעוד מספר ימים אני יוצא למסע של אלפי שנות אור. אני אחזור מבוגר רק בכמה שנים, אבל כולכם לא תהיו כאן יותר. Sometimes I wanna start breathing and let go. Sometimes I wanna be somebody. שהתחלת להאמין שאתה שקוף, אוויר. אולי משפחה, חברים, קרובים, מישהו שיכול לעזור בשעה כזאת. לא. לא. הבאתי לך פיצה. את יכולה להישאר לישון על הספה. All the things I'll be. נו, תודה. תבדוק אותי. Waiting patiently. סוף כבר כאן. מה זאת אומרת, הסוף כבר כאן? סוף העולם, כן. זו תופעה שקורית פעם ב-5,026 שנים. אתה יוצא בעוד שבוע. תכף נוסע, לא? כן.